הסשן הזה בעצם מתמקד במספר כלים שאנחנו חושבים שיכולים לעזור לכל אחד מאיתנו ביום יום. כמובן תלוי use case ומקרה שימוש. נתחיל בשני כלים שאילון יציג, אחרי זה נתקדם לכלי ששקד יציג, ולסיום שי יציג כלי נוסף. אילון, הבמה שלך. תודה, תודה. אז אני אציג לכם על שתי כלים. הכלי הראשון שאני אציג עליו נקרא לנס, קוברנטיס לנס. קוברנטיס לנס, אני רק שנייה. קוברנטיס לנס זה בעצם מין IDE לקוברנטיס, הוא אופן סורס חינמי לגמרי, רק צריך להירשם אליו. בעצם הלנס עוזר לנו בחיים ברמת השינויי קונפיגורציות, הוא עוזר לנו גם במעברים בין קלאסטרים. כרגע אני במצב של רק קלאסטר אחד, כי הרמתי כאילו קלאסטר אצלי, לוקלי, רק אחד, אבל אם היה לי הרבה קלאסטרים, היינו רואים פה רשימה גדולה של קלאסטרים בתוך זה, והיה לי אופציה לבחור. הוא מתחבר לנו אוטומטית לקובץ קיוב קונפיג בעצם, הוא ישר יודע ללכת אליו, ואני יכול להראות לכם את זה פה בג'נרל. הנה, ומכאן הוא בעצם לוקח את כל הקלאסטרים הקיימים שאני מחובר אליהם. עכשיו, למה הוא עוזר לנו בחיים? הוא עוזר לנו ברמת כאילו ברמת השינויים, אם נרצה לעשות, יהיה לנו קל לערוך סיקרטים, קל לעשות סקייל דיפלוימנטס, הוא עוזר לנו הרבה בחיי היום-יום, קל להראות לוגים, מלא כאלה, ובנוסף, אם אנחנו מחברים, אנחנו עושים דיפלוימנט של פרומיטיוס, אז הוא גם יודע להציג לנו ישר את כל המטריקות וכדומה שקיימות. אוקיי, בואו נדגים לכם לדוגמה, אם אני ארצה לראות לוגים של Alert Manager, סתם פתחתי, הרי העליתי Helm Chart של Prometheus, אם אני ארצה להיכנס ללוגים, אני פשוט לוחץ על Pod Logs, ואני רואה פה את הלוגים שיש לי ל-Alert Manager. עכשיו ל-Alert Manager גם שמנו לב שיש לו שתי קונטיינרים, יש לו גם את Alert Manager וגם Config Reloader. אז אני יכול לעבור ביניהם בממש קלות, תוך שנייה אני עובר מפה לפה, ואני רואה את הלוגים של שתי הקונטיינרים בתוך הפוד הזה. אם אני ארצה לצורך העניין לעשות scale ו-deployment, פשוט לוחץ פה, scale, וכאן אני בוחר את הלעלות, לוחץ scale, והופ, יש לי עוד רפליקות. אני יכול להדגים לכם עוד משהו, לצורך העניין אני יכול ללחוץ edit, ואני ממש רואה את הקובץ YAML שקיים לי עכשיו בלייב, אני יכול לערוך אותו, לשנות לו שם, label, משהו, לעשות save and close, וישירות הוא מתעדכן. מה עוד אני יכול להראות לכם? אותו דבר גם, config maps, secrets, אני יכול להגיע ל-all namespaces, יש לי מלא secretים, גם אותם בכיף אני יכול לערוך. אילון, תראה להם שאפשר לראות את התוכן של הסיקרט בקלות, בלי לעשות את הבייס 64, זה ממש נוח. כן, הנה, בצורך העניין יש לנו פה סיקרט מסוים. לא הרמתי סיקרט עם אני, אבל אם אני ארים סיקרט, אנחנו נוכל לראות אותו. בואו ניכנס לסיקרט שיראה נורמלי. אין לי פה סיקרט. טוב, כרגע אין לי פה סיקרט שהרמתי אני ידנית, אז אנחנו לא יכולים לראות סיקרטים שנראים טוב, כאילו אם הייתי רושם משהו נורמלי, הנה, לצורך העניין namespace. אתם רואים, ככה הוא בבייס 64, אם אני נלחץ על העין, הוא יראה לי את זה ישר, ואני גם כמובן יכול לערוך את זה, לא שבא לי לערוך את זה, כדי שאני לא אדפוק פה דברים, אבל בעיקרון אני יכול לערוך את זה, ואז ללחוץ save וזה מתעדכן. אילון, אתה משתמש בכלי הזה ביום-יום? אז אני אישית משתמש בו, כן, אני משתמש בו קצת ביום-יום, הוא די עוזר לי. במיוחד אני הכי אוהב להשתמש בו במצב שלצורך העניין, אם אני מחובר פה, זה העומס, זה שבעתיד, אנחנו נראה אותו, אם אני מחובר פה לקלאסטר מסוים, אם אני ארשום קיוב-CTL, אנחנו יכולים לראות פה בשלט, זה להרצאה הבאה שלי עוד שנייה. לצורך העניין,
פה אני מחובר לקלאסטר אחד, ובלנס אני יכול להסתכל על, על קלאסטר אחר לגמרי. כלומר, אם אני ארצה לעשות לעצמי, נגיד, השוואה בין סיקרטים, בין דיפלוימנטס, דברים כאלה ואחרים, אני יכול להיכנס דרך פה, לא יודע, להיכנס ל-YAML או מה שאני צריך בטרמינל עצמו, ופה אני בכלל בקלאסטר נפרד לחלוטין, ויכול כאילו לעשות השוואה. זה בערך הדי, כאילו ביום יום אני עושה, וגם לצורך העניין, אם יש לי פוד שהוא תקול, כרגע כולם running, אם יהיה לי פוד תקול, אני אוכל לראות גם את הלוגים שלו כמו שראינו, וגם הוא יהיה לי בצהוב, הוא ירשום לי בסטטוס, pending נגיד, אם חסר לו נודים או דברים כאלה, אז הוא יראה לי את זה בסטטוס. אתה משתמש גם בלנס, אבל גם ב-CubeCTL, זה לא מחליף לך את CubeCTL. כן, בכל זאת אני אוהב את CubeCTL, הוא די יכול להחליף, יש אולי כמה מינוסים קטנים שאני יכול להגיד, נגיד אני אישית בעבודה אצל הלקוח, יש לנו Spark Application. לדעתי צריך להוסיף פה עוד איזה פיצ'ר קטן, כי הרי זה open source, שיציג לי את זה, כרגע אני לא משתמש בזה, ונוח לי גם לעבוד בכללי עם הטרמינל, כי נולדנו לטרמינל. וחוץ מזה, כן, וזהו בערך. יכול להיכנס גם לתנאים ספציים. וזה בערך הלנס. יש לכם שאלה לגבי הלנס? מישהו? שומעים אותי? כן. אילון, שאלה, בפודים, אין לך שם פודים כאלה מרובה כזה ירוק ופודים מרובה כזה אפור. מה זה אומר אפור? אפור זה status exceeded, כמו שאתה רואה. אוקיי, כן, הבנתי. טנרים שכאילו כבר ירדו. עכשיו אני אלך סתם דוגמה, אני משתמש בשרת בסטיון בשביל לתקשר עם הקלאסטר, זה לא משהו שאני יכול לעבוד איתו יותר לעצמי, נכון? האמת, אני לא יצא לי לעבוד עם בסטיון בלקוח שלי, אז אני לא יכול לענות לך את זה. אם אתה עובד בבסטיון בקומנד ליין, זה לא כלי שיגע. אני יכול לבדוק לך את זה. אם אתה עובד בקומנד ליין בבסטיון, הכלי הזה לא יעבוד לך. זה לא... אם אתה מתחבר לבסטיון דרך רימוט דסטופ כזה או אחר, ויש לך UI, אז כן, אתה יכול להשתמש בו. לא, אין לי UI, אני ב-SSH. לא, זה כלי ל-UI. מתן. מתן, אתה תמיד יכול לעשות SSH port forwarding ושהבסטיון שלך יהיה שקוף ואז הקלאסטר שלך ייחשף בלוקל חוסט. הוא יהיה שקוף באיזה קטע? אני עושה port forwarding לאן? לתוך הזה, לתוך ה-API של הקוברנטס. אם אני משתמש ב-EKS שהוא managed, אני יכול לתקשר, אני יכול לעשות דבר כזה לפורט של ה-API? כן. אפשר להוסיף? אתם יכולים לעשות, אתם יכולים לעשות בסטיון שיהיה שקוף לחלוטין. גם אם זה EKS, אם זה managed? כן. אז הנה, יש שאלות על הלנס עצמו. עוד סשן לטק טיוזדי. כן, מקסימום, אני אבדוק לך את זה, מתן מאוחר. אני רוצה רק להוסיף כמה מילים על הכלי הזה. אני השתמשתי בכלי הזה אצל הלקוח הקודם שלי, והסיבה לכך, היו שתי סיבות לכך. א', המפתחים רצו גישה נוחה ללוגים של ה... פודים שהם מריצים כדי לדבק בעיות או לעקוב אחרי כל מיני דברים. כן, כמו שהראיתי. לא רצו לעבוד בקומנד ליין או ב-CubeCTL. זה נכון, זה נכון מה שאתה אומר, גם אצלנו זה כלי כאילו מאוד נחמד לצוות DevOps, אבל כלי מעולה לצוות Developers. נכון, וצריך לשים לב, קודם כל, כל שינוי שעושים פה, אם מרימים, משנים רפליקה, משנים סיקרט, כל מיני דברים כאלה, זה זמני. אם איזושהי סיבה הדיפלוימנט הזה יורד ומעלים אותו מחדש, אנחנו מתחילים ממה שיש בגיט ולא מה שעשינו פה. כן, כמובן. צריך לקחת את זה. כל עוד לא העלית את זה לגיט. יש אשליה שאתה שולט בעניינים וזה נמשך לאורך זמן, אבל זה עד השינוי הבא שנקרא. זה כמו השינוי ב-CubeCTL, אין הבדל. נכון. בדיוק. אני יודע, אני רק מציין כי יש אנשים שלפעמים נכנסים להתלהבות פה ומתחילים לעשות שינויים ואז זה מפתיע אותם. עכשיו עוד משהו, יש תוספת לכלי הזה. שמאפשרת לעשות סכמה גרפית של כל הקלאסטר,
הוא ממש מראה לך את היחסים, איזה פוד מחובר למי, דרך איזה סרוויס, מפה ויזואלית מאוד יפה, שהיא גם כן עוזרת למפתחים, וגם נחמד להסתכל עליה. אין לה ערך אמיתי, אבל לפעמים היא נראית נחמד, אם אתה רוצה לעשות רושם. מה עוד רציתי להגיד? יש פה אופציה להתקין גם הלם צ'ארטס, אף פעם לא ניסיתי להתקין דרך פה, אבל לדעתי זה יעבוד כרגיל, סתם לדעת. מה עוד רציתי להגיד? אם כן נותנים גישה למפתחים, תגדיר יוזר, או תגדירו יוזר שהוא read only, זה עדיף. רוב המפתחים יש להם נטייה בטעות ללחוץ על דברים, ואז אתה מקבל קריאות למה דברים לא עובדים, ואתה אפילו לא מתחיל... עד שאתה מתחיל לאתר שזה בעיה שמישהו שינה משהו, עדיף לתת להם הרשאות read only. יש להם גישה ללוגים, וזה מה שהם צריכים. זה כן, באופן כללי, הפרמישן של זה מסמכרנים עם הפרמישן של מי ש... של הקיוב קונפיג של המחשב, כאילו. כן, ועוד נקודה שלא ציינתם, חוץ מגישה ללוגים, בקלות מאוד אפשר לקבל command line לתוך פוד על כפתור אחר שיש שם משהו. האמת שאמרתי את זה. אז לא שמתי לב. כן, יש את האופציה, הנה אני אזכיר את זה שוב. נגיד שאני רוצה ללחוץ פה ולהיכנס לפוד הזה, לצורך העניין, נדגים את מה שבוריס אמר, אם לא ציינתי את זה, ואז מחצים פשוט על פוד של... כן, הוא עושה את זה בצורה חצי מתחכמת, אז הוא מזהה אם מדובר בבאש או ב-SH, והוא בהתאם זה מתחבר. כן, הנה, נגיד בש not found, אבל אני מחובר בתוך SH. כן. והופ, אני בפנים. לא בא לי להיות בפנים, זה... הלקוח שלי פיתח... זו דווקא פעולה נוחה, זאת פעולה נוחה שגם אני בתור איש דאב-אופס הייתי עושה את זה, ולא מתחיל להיכנס בקומנדן לפעמים. זה פשוט הייתי מסתכל על זה במקרה באזור, אני חס נראה, מריץ פקודות. שורת אקזק ארוכה מדי. אז זהו, זה התרומה שלי לעניין, סורי. אחלה תרומה. איך זה מול, נגיד, NS? כאילו, מבחינת קריאות, לוגים? שוב, לוגים? אני יכול לקרוא מפה. בלוגים הוא גם נותן לך אפשרות לעשות דאונלוד ללוגים כקובץ טקסט, זה לך פנית. כן. זה גם נוח. נכון. אני שואל מבחינת קריאות, אני יודע נגיד ש-K9S הוא נגיד פותח מלא קריאות מול הקוברנטיס, איך זה מהבחינה הזאת? זאת אומרת, הוא גם מייצר מלא רעל. אני לא חושב שמישהו בדק את זה. כן, לא נכנסתי כזה עמוק. האמת שאני גם לא החזקתי את הכלי הזה פתוח 24/7, הייתי משתמש בו, סוגר, פותח, לא... כן, לגמרי מסכים. הלקוח שלי פיתח אדון ללנס, אבל לא יצא לגעת בו אף פעם. גם לא בלנס, כאילו? לא יצא לגעת בלנס, כי אני עובד מול בסטיון, לא יצא להרים מיניקוב עכשיו. אני עובד על קלאסטר חי כל פעם, כל הטסטים שלי על קלאסטר חי, כי אני עושה שינויים בצורה חיה מול AWS, אז... אבל זה קוראים לזה קיובסקייפ, זה כמו... כמו כזה, נותן לך, אתה יודע, כל הקטע של ה-CVEs ו-Image Scan וכל מיני שטויות של Security עוד ברמת ה-YAML. אוקיי, אז על הלנס נראה לי סיימתי. אילון, שומע? שאלות? כן. יש לי שאלה. בלנס הוא דורש ממני התחברות, פעם לא דרש. יש לך דרך לעקוף את זה איכשהו? פעם הוא היה, פעם באמת היה סקיפ, כרגע אני אישית, כמו שאתה רואה, אני לא נלחם בזה, אני מצטרף לזה, ונחשבתי. זה הרשמה פשוטה. זה חדש בשבילי, אבל לא נגעתי בלנס. כן, פעם היה לזה סקיפ, עד לברז'ן האחרון בערך. עד לפני שבוע, זה היה מאוד עצוב. כן, ואז היית חייב להירשם. אבל זה גם, זה חינמי, זה פשוט להירשם. זהו. אז אילון, אתה נרשמת, אני בשבוע האחרון לא נגעתי בזה כי התעצלתי להירשם, אז זה גם קורה. כן, עצרתי לי סתם משתמש כזה, וזהו. נמשיך לכלי הבא? הכלי הבא זה Oh My Zesh. זה בעצם כלי שעוזר לנו בקונפיגורציות של הזש, כאילו של טרמינלים של ZSH. בעצם הוא עוזר לנו בכמה דברים, הוא עוזר לנו באוטו-קומפלישן כזה, טיפה יותר יעיל ממה שקיים בדיפולט, יש לנו אליאסים חדשים שהוא מוסיף לנו, יש לנו אופציה לראות את הגיט סטטוס בלייב, את הגיט ברנש בלייב, כי על איזה ברנש אנחנו עובדים, על איזה קלאסטר, ובעצם הוא עוזר, כאילו טיפה מקל לנו על החיים,
טיפה פחות מבלבל, הוא מתחבר לטרמינל, אני אישית הוספתי לאוזה שלי, לאומייזה, את פלאגין בשם Power Level 10K, ולכן אתם תראו את זה בצורה מסוימת. אם תרצו, קודם כל, הכלי הורדה, זה ממש פשוט, זה הלנס, ההורדה שלו, אני אשלח לכם יורל, מי שרוצה. פה גם ההורדה שלו ממש פשוטה, פשוט מעתיקים את השורת קוד הזאת, ויש לכם אומייזה בטרמינל. והפלאגין של ה-Power Level 10K מוסיף לנו בעצם UI מעניין בתוך הטרמינל, ועכשיו אנחנו נראה אותו. קודם כל, זה מוסיף לנו קצת צבעים שזה נחמד. הוא מוסיף לנו אליאסים כמו נגיד MD, אם אני אעשה MD ואני אעשה 1, 2, 3, 4, 5, אז הוא ייצור לי תיקיות ממש לפי מה שרשמתי. לצורך העניין פתחתי גם גיט, אני אפתח מההתחלה, פתחתי גיט, בוא נעשה 2-3. אם אני אעשה גיט init, יצר לי פה התחלה של גיט, כמו שאתם רואים יש לי גיט בצבע ירוק ויש לי שעה, זה מה שבעצם ה-Power Level 10K הזה שהורדתי, הפלאגין, הוא מוסיף לנו פיצ'רים נעימים, פיין. הוא מוסיף לנו גם אם אני ארשום Helm לצורך העניין או kubectl, ויראה לי על איזה קלאסטר אני הולך לדבר ולפנות אליו. כלומר, Rancher Desktop זה מה שהרמתי, מה שראינו בלנס, אז הוא מראה לי את הקלאסטר, מראה לי את השעה שאני מתחיל לעבוד. ובנוסף, אם נתחיל נגיד להוסיף קבצים לגיט, נגיד נעשה אקו טקסט, הוא כבר מתחיל להראות לנו כאילו סימן שאלה אחד, כלומר, הגיט סטטוס יש לנו קובץ שעדיין באנטראקט. לרגע שאני אעשה אותו, אעשה לו עד, הוא יהיה לי פה פלוס אחד, שאתם רואים, ואם אני אעשה לו קומיט, הוא בעצם חוזר להיות ירוק. אני עבר על זה עכשיו. אילון, הוא לא מראה הבדל בין קומיט לפוש? הוא מראה אם אתה, אני גם משתמש בזה כבר קומית. די הרבה זמן, הוא מראה. כן, אם אתה עובד מול רימוט, אז זהו, הוא כרגע מראה. כרגע לא מחובר, אני סתם עשיתי גיטינית, בדרך כלל הוא מראה. ובעיקרון... אם מחוברים אל רימוט, הוא גם מראה אם יש קבצים שהם יותר מותקנים בגיט, הוא מראה לך חץ כזה קטן שמראה לך תעשה פול. היי, מגניב. כן, אז הוא ממש עוזר, כאילו, לאנשים פה בטרמינל, כמו שאמרתי, יש... זהו בעיקרון, הוא די יעיל. איזה תמיכה יש לו בקונפליקטים? בקונפליקטים? אני לא, האמת שלא התנסיתי כי אני משתמש ב-VS Code, אבל דעתי הוא עובד... גם שם, טוב, אף פעם לא... אני לא חושב שהוא תומך בקונפליקטים. הקונפליקטים זה קטע פנימי של גיט, פחות... לא, אבל השאלה... טוב, אבל יכול להיות שהפלאגין מוסיף. אני עברתי לפגישה... אני לא שמתי לב ש... כשלי יש קונפליקטים, אני לא שם לב שהפלאגין... לא, אני משתמש ב-VS Code, אני אף פעם, כאילו, קונפליקטים וכל זה. גם אנחנו משתמשים בזה, אבל מדי פעם שאנחנו מגיעים למצב של קונפליקטים, אז זה תמיד, תמיד אין לך, כאילו, זה קצת קשה עם האינדיקציה, אתה מתבלבל. באף סביבה לא כיף לך עם קונפליקטים, אז לא. לא, זה לא. לא, אני לא חושב שאם אני זוכר נכון, הוא לא מציג שום דבר לגבי קונפליקטים, הוא גם לא יודע לעשות שום דבר יזום, הוא רק מציג לך. אני מאוד כאילו, בוא, אני לא יודע אם בספילה יגיעו. היתרון הגדול של הזה, של ה-Omizash ושל ה-Power 10K הזה, זה בפגש של הקונטקסטים. תכל'ס, זה הכי חשוב. כן, הוא נוח. על המסך. הוא אפילו קריטי כשאתה עובד עם קלאסטרים שהם גם בפרודקשן וגם בדיבלופמנט, ואתה חייב להפריד ביניהם איכשהו, אז אני תמיד, כשהיה לי שני קלאסטרים ואחד מהם היה פרודקשן, והייתי עובד עם הכלי הזה, אז תמיד הייתי מסתכל איזה קלאסטר אני עובד, זה קריטי. בדיוק, זה ממש נוח. גם AWS מראה,
קונטקסט של AWS. כלומר AWS, גם בגוגל קלאוד, אני מתאר את זה שגם בג'ור. כן, הוא תומך ממש הרבה. הוא עובד עם כולם, הוא גם עובד עם GitHub, GitLab, הוא גם מציג האייקונים הרלוונטיים. כן. אז באמת הדרך ההתקנה שלו היא ממש קלה, אתם עושים, כאילו, קודם כל אתם מתקינים, כמו שאמרתי, שורה הזאת, פשוט קל, ואז getting started, נגיד אני התקנתי דרך הומברו, אז אני הולך להומברו, שזה לא יהיה, הנה. הומברו התקנתי, אחרי שביצעתי את הפעולות פה, המשכתי לבצע דברים, לפעמים הוא פוגע ישר אוטומטית, לפעמים הוא אומר לך קודם כל תרשום את הפעולה של הקונפיגוריישן, ואז הוא מתחיל בשאלות כאלה חמודות של איך בא לך שזה ייראה, איך בא לך שזה ייראה, וכו וכו וכו, ואז בסוף זה התוצר הסופי. וזהו, זהו מייזש, לדעתי אני סיימתי, אם אין עוד שאלות אתם יכולים להמשיך ל... שקד או שי חיים. אני מניחה שעל ווינדוס זה גם עובד, נכון? לדעתי כן, לדעתי כן, אבל שוב זה עובד עם זה. באיזה של אתם בעיקר משתמשים? רק אני משתמש שכונה במה שיוצא באותו רגע? אני זה. מה? כן, אני גם. אני זה. למרות ששם משתמש בפיש. מה היתרון של זה שנניח על בש וכאלה? זה משהו ש... זה נתון למחלוקת, אין באמת תשובה כזה, זה שדיף, בש שדיף, אין כזה דבר, לדעתי. יש לי שאלה לגבי הלנס, אפשר? כן. המוצר שלנו, חלק מהמוצר שלנו, בעצם עובד ב-on premises, ב-airgap, כלומר אנחנו מתחברים, אני לפחות מתחבר באיזושהי מכונת בסטיון לסביבה ארגפית שלי ומעריץ לי שם כל מיני פקודות דרך CLI הפנימי, אבל מבחוץ, זאת אומרת מהבסטיון, אני מתחבר ל-UI של המערכת במידה והיא עולה וגם, אתה יודע, עושה SSH. השאלה אם אני יכול להתקין את הלנס הזה, זאת אומרת את הדבר הזה, להתקין את זה לבסטיון, ולהתחבר לסביבה הארגפית שלי. מקודם אמרו לגבי הבסטיון. נכון, מקודם, מי שאומר, אני לא הבנתי את זה, לא כל כך את האמת. אז מי ענה אמרנו? למרות שבאתר הרשמי, אני רואה שזה נתמך, הם כותבים שזה נתמך. אם זה נתמך, אז כן, כי אני פשוט לא נגעתי בבסטיון מעולם, אז אין לי תשובה יותר מדי, אבל מישהו פה היה חכם יותר. אני שאלתי את השאלה לבוריס ענה, הוא אמר שאפשר לעשות פורט פורוורדינג בתוך הבסטיון אל ה-API, ובעצם להתחבר מאיתנו לבסטיון כביכול, אבל... אלכס ענה, לא בוריס. אלכס ענה. השם השני של בוריס הוא אמנם אלכס, אבל לא הפעם. כלומר, אני צריך, ברגע שהדיפלוימנט מסתיים ב-on-premise, ב-airgap, אני כאילו צריך לעשות פה forwarding ולקנפג את ה-UI של הלנס, ואז... יש רק זה, יש רק טריק אחד. זה בסופו של דבר, אם הקלאסטר שלך הוא... יחד עם ה-kubectl, ה-kubectl הוא מוצפן, ובדרך כלל הוא מוצפן. אז אם יש, במקרה שלך, אתה בבסטיון, יש לך certificate של אותו קוברנטיס, שה-kubectl יכל להתחבר. אז כדי שפורט פורורדינג יעבוד, אתה צריך לקחת את ה-certificate הזה אליך למחשב. ובסופו של דבר, מה שבסטיון נותן לך, הוא נותן לך טאנל ל-443 לתוך הקוברנטיס. וכך אתה מגן על קוברנטיס בעזרת SSH, ואז סרטיפיקט של הקוברנטיס נמצא דווקא אצלך במחשב. וככה אתה יכול להתחבר לארגאפ קוברנטיס מהמחשב שלך אישי בכל מקום. ב-EKS זה לא יכול לעבוד, נכון? כי אין לי גישה תקף לסרטיפיקט וכאלה. למי? ב-EKS הסרטיפיקט שלך גלובל סיינד, אז אין לך בעיה עם זה.
אז אפשר גם לעשות את זה ב-EKS, אתה אומר. טוב, מעניין. אם זה, אם תיכנס לקיבסיטל, שאתה יוצר, ש-EKS יוצר לך, בסופו של דבר, כל פעם שאתה מריץ פקודת קיבסיטל, אתה מאחורי הקלעים מריץ פקודה AWS STS Get Authentication Token. אז אתה ניגש ל-EKS יחד עם ה-Authentication Token שאתה מקבל כשאתה מריץ, מריץ פקודות קיבסיטל. אוקיי. טוב, נמשיך לכלי הבא, שקד הבמה שלך. כן, אני סיימתי. תודה רבה, אילון. בכיף. מקווה שתשתמשו בזה, אה? אם תרצו, יש לי URL'ים כמובן, נשלח לכם. אילון, היית נהדר כרגיל. תודה, תודה. אוקיי, שומעים אותי? שומעים, כן. אז אני הולך לדבר על כלי וחצי כזה, אפשר לומר. נמצא שיתוף. כלי בשם קריין, קריין וג'י קריין. כלי מאוד נחמד. בעצם לניהול אימג'ים ברימוט רג'סטרי. כן, יש איזה שם הפרעות על הקו שאתה מדבר. יש להם ריפו מסודר שלו, כתוב בגו, ואפשר בעצם, מה שמעניין בקריין, שהוא מעין מעטפת לדוקר. כל דבר שאפשר לעשות בדוקר, אפשר גם לעשות עם קריין, רק שקריין נותן לנו עוד יכולות להתממשקות עם רימוט רג'סטריז. שקד. בין אם זה קופי, פול פוש, טאגים, מפנדים, אקספורטים, גם שימוש בקריין, אני מכון לזה קונפיגוריישן, ויש לזה גם קצת קייפביליטיז, שזה בעצם שימוש בדוקר קומפוזים וכל מיני הגדרות דקלרטיביות להרצות של קונטיינרים. ג'י קריין הוא כלי נפרד, מבוסס על קריין, רק שיש לו עוד פיצ'רים נלווים ל-GCR. שלושת הדוגמאות המרכזיות זה מינוס R-flag שלרג'יסטר מסוים נותן לי לסרוק רקולסיבית באיזשהו ריפוזיטורי או איזשהו סאב דיירקטורי ב-GCR רג'יסטרי שלי. GC-flag שממיין לי את כל האימג'ים שהם נחשבים garbage ובעצם לא משויכים להם טאגים. והשלישי זה אינדיקציה נוחה בין ה-GCR ל-Artifact Registry, שמי שלא מכיר, Artifact Registry, GCP מאוד מכוונים לדחוף אימג'ים ל-Artifact Registry ולעשות המיגרציה הזאת, אז זה אחד הדברים שמקדמים עם הכלי הזה. בעצם מה שקרין עושה, היכולת היחסית פשוטה אבל מאוד מאוד משמעותית שלו זה שבמקום, במידה ואני צריך לעשות איזשהו בקאפ, מיגרציה של כמות מאוד גדולה של אימג'ים, אני צריך הרבה מאוד זמן, טראפיק ויכולת סטורג' ועיבוד של הורדת כמות גדולה של אימג'ים, לעשות לה סטור ולעשות לה איזשהו פוש ל רג'יסטרי אחר. אז דיברנו על ג'י קריין, אני אתחיל מהתחלה מפה. בעצם היכולת הגדולה של קריין וג'י קריין היא בזמן מיגרציה שאני רוצה לעשות, בקאפים שאני רוצה לעשות, ובעצם קריין נותן לי את היכולת לעשות את זה בצורה מהירה ופשוטה. במקום לעשות פול לכמות מאוד גדולה של דוקרים שמצריך ממני bandwidth מאוד גדול ו-storage ו-compute גם צורך הרבה משאבים. עם קריין מה שהוא עושה זה משהו יחסית פשוט
שהוא מנתב בעצם את התקשורת מהפול, ועושה מיינסטרימינג דרך הנקודה שאני מריץ ממנה את הקרין אל תוך הריפוזיטורי שלי. בדוגמה הזאת, אם יש לי לדוגמה איזשהו EC2 שנמצא תחת AWS, ונדע ואני מריץ פקודת קרין קופי, אני מעתיק תוכן מה-ECR לתוך שקד, אתה מראה לנו משהו? כי אנחנו רואים רק את השקף של G-Crain. כן, זה בסדר. אוקיי. תכף אני אראה דמו, זה יותר ברור. אז זה בעצם מה שקרין עושה, הוא מנתב את הליירים בעצם, את התקשורת, שתוך כדי משיכה מריפוזיטורי מסוים לתוך ריפוזיטורי אחר, הוא גם יודע לעשות את זה בצורה מאוד יעילה, שהוא מעתיק בהתחלה, שהוא מעתיק בעצם את כל הליירים שחסרים. אז אין לי עניין של כפילויות ותעבורה מיותרת. דברים שאפשר לעשות עם קרין וג'י-קרין, להריץ לדוגמה איזשהו serverless container שיכול להיות מוטרג עם איזשהו קרון, ועושה לי cleaning, copying או backing up של אימג'ים. אפשר להריץ אותו כחלק מהקלאוד של, במידה ואני לא רוצה עכשיו להרים VM, להיכנס אליו או להריץ את זה לוקלית, אני יכול להריץ קלאוד של, להתקין שם קרין וזה יקרה משם. עוד דוגמה זה איזשהו דיף, קרין קונפיג, משווה לי בין ליירים, בין שני אימג'ים. אם כבר אנחנו מדברים על כל מה שקשור לאימג'ים, אנקדוטה קטנה זה GCR Cleaner, גם איזשהו פרויקט שהוא maintained בספרייה של גוגל. הם אומרים שזה לא של גוגל עצמה, אבל הם לקחו את זה תחת חסותם והכניסו את זה לגיט ריפוזיטורי שלהם. גם סקייט בגו, שהמטרה שלו זה לנקות אימג'ים בתוך ריפו, שאפשר להעביר לו פרמטרים של אימג'ים ישנים מזמן מסוים, או כמות מסוימת לשמור, שמעבר אליה למחוק את הישנים. אז זה גם כלי מאוד מעניין, שווה צפייה. מה שאני עכשיו הולך להדגים, מאוד בפשטות, זה אני אריץ קרן קופי לוקלי מהמחשב שלי, ואני אתיק אימג' מ-ECR לתוך GCR, בלי דוקר פול ובלי דוקר פוש, נטו שימוש בקרן. אז יש לי פה אקאונט מצד שמאל של AWS, יש לי פה איזה אימג' באיזשהו רפוזיטורי, קרין טסטינג, ואני אריץ פקודה כדי להעתיק אותו ל-GCR אקאונט שלי. מאוד פשוט, קרין קופי, הרפוזיטורי שממנה אני מעתיק, והרפוזיטורי שאלה אני מעתיק. הריפוזיטורי יכול להיות מה שאני רוצה, אני יכול לכתוב פה GCP, ובמידה ואני לא מוסיף איזשהו טאג, הוא ייקח את הטאג הדיפולט, הלייטסט, ויעתיק אותו. אז אני מריץ קרן קופי, והוא אמור לזהות לי שיש לי אופרזייציה בעצם לשני הריפוזיטוריז האלה מן הסתם, אני צריך אותנטיקציה והרשאות למשוך ולדחוף לריפוזיטורי של הנדוחף. וברגע שרצתי את זה, אני אמור לראות את האימג' ב-GCP שלי. הנה, אימג' הוא עתק, קרן GCP, מה שהגדרתי לו, והאימג' עצמו. עכשיו, זו דוגמה פשוטה. תחשבו שיש לי 20 ריפוזיטוריז, בכל אחד יש לי 100, 200, 300 אימג'ים שאני צריך להעתיק. עם ג'יקרן קופי, פקודה מאוד פשוטה שחוסכת לי המון המון כאב ראש וזמן, בעיקר זמן, בזמן ההרצה. וזהו, זה קרין. רגע, איך זה עבד מאחורי הקלעים? שאתה מריץ קרין קופי ושם את שתי הרפוזיטורי, בעצם מי אחראי על הטראפיק? מי בעצם, הרי הוא אמור להוריד לך את זה כביכול תיאורטית למחשב, כן. ולדחוף משם. אז מה שקורה זה בעצם סקריפט בגו, אפשר להיכנס, אפשר לראות את הקוד, זה אופן סורס והכל. מה שהוא עושה זה שהוא מעביר את התעבורה
בזמן שהוא מושך את האימג'ים, קום לעשות איזשהו פול ושמירה על הדיסק שלי לוקלית, ואחרי זה מצריך אותי לעשות פוש ולשלוח את זה דרך הרשת. בעצם את המידע שמועבר דרך הרשת הוא מנתב חזרה אל תוך הטארגט ריפוזיטורי שלי. זאת אומרת, זה לא יורד למחשב. נכון, זה לא יורד למחשב. זאת אומרת, אולי בממורי, אתה יודע, בצורה כלשהי, אבל לא, זה לא נכתב לדיסק. אם אני אעשה עכשיו דוקר אימג'ז, אני לא אראה את זה. ומה היה ההבדל בין ג'י קרן לקרן? כי בהתחלה קצת לא שמעו אותך, אם אפשר בקצרה. אז קרן וג'י קרן הם בעיקרון, הם כלי, הם בססים על אותו, קרן זה הכלי בסיס, וג'י קרן זה פיצ'רים נוספים שהוספו לתוכו. שהם בתקפים לאינטראקציה רק ב-GCR. אז זה ה-recursive flag, שנותן לי לעבור בין כל האימג'ים בתוך כל התתי-תיקיות של הריפוזיטורי מסוים. ה-GC flag, שמייצא לי את כל האימג'ים שאין להם טאגים, מאוד נוח לטראש, אני יכול לעשות פייפ לקרן RM, לאימג'ים האלה, ומנקה לי את כל האימג'ים שבעצם אין להם טאג, שהם לא רלוונטיים לי. שני הפיצ'רים תודה רבה. עוד שאלות? אני כן אמליץ להיכנס לגיט ריפוזיטורי של קרן וג'י קרן, יש שם מלא פרטים, מלא מידע, קרן יש לו עוד המון המון פקודות, אם זה משהו שככה מעניין, שווה לבדוק ו... הראיתי רק יכולת אחת, אמנם זה יכולת המרכזית שאני רואה להשתמש בקרין, אבל יש עוד המון, כל דבר שאפשר לעשות בדוקר, אפשר לעשות בקרין, כלי מאוד עוצמתי. תודה רבה שקד. שי, הבמה שלך. אז שלום לכולם, תודה רבה שקד. באווירת המעטפת, אז גם הכלי שלי הוא כלי שבא לספק מעטפת בסופו של דבר. אני אבוא וככה בקצרה יחסה איזשהו כלי שטיפה פחות קומון, אבל אני חושב שיש לו הרבה עתיד בעולם הדאב-אופס, בטח בעיקר ב-low-level הדאב-אופסי יותר. כלי שנקרא טאסק פשוט. הרעיון הוא בעצם לספק מעטפת בצורה פשוטה ובסיסית, שבה אני בעצם יכול לקחת, לעטוף בצורה של טאסקים, כל סט של פעולות שאני למעשה יכול בעצם להריץ אותו דרך הטרמינל שלי. בסופו של דבר יש לו תמיכה בסטייטמנט של גולנג, והרצה מאחורי הקלעים שלו זה הרצה של בש, זאת אומרת שכל דבר, כל אופרציה שאני יכול, כל כלי אפילו, שאני יכול לקרוא לו או לתפעל אותו דרך ה-CLI של בש, בסופו של דבר, אני יכול בסופו של דבר לעטוף בטאסק. בעצם בצורה הזו אני יכול לעשות מעטפת גנרית עם לוגיקה לכל סט של פעולות שאני רוצה, ובצורה מאוד פשוטה אני יכול לעטוף בעצם פעולות שמשלבות כל מיני טכנולוגיות או כל מיני שפות בעצם to be under the same roof, מה שנקרא. אז באיזשהו דמו מאוד מהיר שנעשה פה, אני יצרתי פה איזה שלושה סקריפטים מהירים, אחד של בש, אחד של פייטון, אחד של גרובי, ואנחנו באמת נראה איך אני יכול לעטוף ובעצם לבצע אופרציות בגרובי, פייטון ובש, ממש בקריאת קומנד אחד בודד. אז נתחיל בגדול כשאני מסתכל על טאסק, באג'נדה שלו הוא בגדול ראנר או בילדינג טולס, שכמו שאמרתי, המטרה העיקרית שלו זה להיות פשוט וקל ולאפשר את הכל. אז אתה באמת לא צריכים להיכנס ולהתבלגן עם כל מיני complicated installation, בסופו של דבר task, אם אנחנו מסתכלים עליו, ההתקנה שלו היא סופר פשוטה, כי הוא פשוט executable, ברגע שאתה מסיים להתקין אותו, אתה מקבל איזשהו executable artifact, שכל מה שהוא צריך להיות בסופו של דבר זה בדולר פף, אם אתה רוצה לקרוא לו מכל מקום. זאת אומרת, אין לך בעיה אפילו להעמיס task version על איזשהו NFS, או wherever you want בערך, ולקרוא לו ולתפעל אותו בעצם מכל מקום לכל מקום, כך שהוא מאוד מאוד פשוט.
קל לעבוד איתו, בעצם יש לו איזשהו ביסוס גם על גולינג בסופו של דבר, והוא בעצם תומך תמיכה מלאה בבאש, כמו שאמרתי, ואפשר להריץ איתו any kind of command. בסופו של דבר הפורמט של טאסק, שאנחנו עוד רגע נסתכל פה על דוגמאות שלו, מאחורה זה בסך הכל YAML פייל, כך שמאוד מאוד קל לי בעולם האוטומציה והדאב-אופס להסתכל עליו, לקרוא אותו, וגם לבצע בעצם כל מיני מניפולציות עליו, כי בסופו של דבר זה YAML, וכמו שאנחנו יודעים, רוב השפות שקרובות לליבנו באוטומציה והדאב-אופס, זה שפות שיודעות להתייחס ל-YAML, יודעות לפרסר YAML, יודעות לקרוא אותו, ממש כמו ג'ייסון, כך שזה הופך את כל ה... זה בעצם הופך את כל העבודה עם טאסק להרבה יותר נחמדה, במידה ואני רוצה לעשות מניפולציות ואוטומציה גם על טאסק עצמו. אז כדי להציג את זה, אני באמת אתחיל באיזושהי פקודה מאוד פשוטה של טאסק דש דש אינית, שהיא פשוט יוצרת טאסק פייל שנקרא טאסק פייל YAML. בעצם הטאסק פייל הבסיסי שלו, השם הדפולטיבי של טאסק, הוא טאסק פייל, ואני יכול לראות שהוא בעצם יצר לנו איזשהו פייל, אנחנו עוד מרגע אולי גם נקפץ לדוקומנטציה, אבל בעצם אני יכול לקבל לציין פה את הוורשן של הטאסק שאיתו אני עובד. אני יכול לציין בעצם איזשהם variables גלובליים, עוד רגע אנחנו באמת ניתן הסתכלות גם על זה. אם אני הולך ל-abilities, אז באמת יש לו description שאני יכול לתת לכל טאסק, ומיד נראה אותם בדמו. אני יכול לציין local variables לאותם טאסק, זה preview של בני אדם. Local variables לאותם טאסק, תמיכה בפריקונדישן, ב-environment variables, הוא יודע לתת אינקלודים לסאב-טאסק פיילים חיצוניים, כך שאני בעצם יכול לעבוד בצורה מייקרו-סרוויסית ובצורה שמפרידה בעצם קטעי קוד עצמאיים, להפריד בעצם טאסקים ולטעון אותם בסופו של דבר בטאסק ראשי שינהל אותם, יש לו תמיכה בדיפנדנסיז, בסטטוס וכו' וכו'. אז בסופו של דבר לא רוצה את הסיילנט כדי שיראו קצת יותר לוגים, אז מה שבעצם קורה פה זה איזושהי הכרזה על ורס, שמכיל הסטרינג, variable של greeting, שמכיל את hello world. יש לנו טאסק שהוא דיפולט, אז מן הסתם טאסק דיפולטיבי, אני לא צריך לציין שם, הוא בעצם מראה שאם לא ציינתי שם לטאסק, אני מראה בעצם דיפולט של echo hello world, והוא מחזיר hello world. ברגע שאני מן הסתם משחרר את הסיילנט, אז הלוגר הירוק הזה ייעלם. עכשיו, כמו שראינו באמת יש כאן איזה שם... יש לי גם תמיכה מלאה ב-variables, אני יכול להגיד לצורך העניין של name יש שווה שי, ולהגיד echo greeting, your name is, וממש בצורה של interpolation, לבוא ולקרוא ל-name. ואם אנחנו נבוא ונקרא לטאסק הזה, אז אני באמת יכול לראות שהתמיכה ב-variables היא מלאה. אני יכול להיכנס לזה ולשחק עם זה קצת יותר, וממש ניצור לנו איזה טאסק שלא יודע, נקרא לו hello, וניתן לטאסק הזה איזשהו description, as simple as that, hello. והשלב הבא שאני רוצה לתת זה איזשהו commands, שהוא בא לידי ביטוי בליסט, וכאן יכול להיות מבחינתנו איזה פקודת echo כלשהי, ואם אני יבצע כאן task-l, הוא בעצם יודע לבוא ולהראות את כל הליסט של הטאסקים שיש להם description. task hello, מן הסתם יבוא ויגיד hello לדולר יוזר, תמיכה ממש מלאה בבאש. אם ניקח את זה עוד צעד אחד קדימה, אז כמו שאמרנו, אני יכול ממש לתבוך פה ב-args ולתת argument שאני אקרא לו name. ובמקום לקרוא ל-Hello Dollar User שלנו, אנחנו נבוא ונגיד לו לקרוא ל-Hello Name. ואם אני אקרא ל-Hello, ואני אגיד לו Name שווה Testing, אז מן הסתם אני אקבל Hello Testing. בנוסף, אני יכול גם ממש, כמו שאמרתי, לשחק עם סטטוס, פריקונדישנים, כל מיני דברים שאני רוצה לבדוק לפני שאני מריץ טאסק כלשהו, ורק במידה והסטייט שלהם מחזיר אקזיט קוד 0, אז תקרא על הטאסק, כך שהוא מאפשר לי לעטוף סט של פעולות גם בתנאים מסוימים. אז אני בעצם יצרתי פה איזשהו hello tasks YAML, כדי באמת להראות שאתה יכול לעטוף כאן כל דבר. נתתי כאן את האקו גריטינג הראשוני שלנו, יצרתי גרובי סקריפט, שכל מה שהוא עושה זה פשוט לקחת את $user ולקרוא hello from groovy,
וכנ"ל יש לנו את Hello from Python, ואת Hello from Bash מבחינתי. ואם אני אקרא לטאסק דשתי הפעם, כי אנחנו עובדים עם שם שהוא customized, ואני צריך לשלוח לו בעצם path, דש אל, אין לי טאסקים עם description, זוכרים? רק במידה ויש לי description, הוא ידע להציג לי אותם, this is description. ואם אנחנו נחזור לזה, אז באמת יש לנו את say hello, שמציג this is description, וכל מה שנשאר לנו לעשות זה רק לקרוא ל-say hello, ואנחנו יכולים לראות שהוא מתחיל ב-greeting, ואז הוא מעלה groovy compiler, ומראה לי hello from groovy, ו-hello from bash, ו-hello from python. כלומר, באותה מידה יכול להיות לי כאן גם docker build מבחינתי, docker run, terraform, plan, יכול להיות לי כאן וכולי וכולי, kubectl מבחינתי, לא יודע, דשדש apply לדש f של פייל בשבילך פייל ובשביל שקד crane cp של aws ל-gcp. כלומר, כל דבר שאני יכול לעשות או לבוא ולהריץ מכל מקום, כל דבר שאני יכול להריץ אותו מהבש טרמינל שלי, אני בעצם יכול לעטוף בלייר ולתת לו לוגיקה וחוקים באופן מאוד מאוד פשוט. ורק כדי באמת להציג רגע ברגע אחד את משחקי האינקלודים, אני יכול לבוא רגע לטאסק פייל שלנו ולציין פה את includes. ובאינקלודס אני יכול להגיד שיש לי איזשהו טאסק, בוא נקרא לו my task, וניתן לו path, שכרגע זה ממש נמצא פה, אז זה פחות מסובך, אז hello tasks yaml, ואני יכול לבוא ולהגיד לטאסק hello שלנו, שאחרי שהוא עושה hello name, או במקום hello name, בוא נעשה משהו קצת יותר נחמד, we are going to call another task from an external file. ואז הקומנד הבא שלי יהיה task, והtask שלי הוא למעשה תיגש לטask ל-imported my task שלי, ובimported my task שלי תקרא לטask שאמרנו קוראים לו say hello. אז אם אני אבוא עכשיו אני אגיד say hello לדבר הזה, מן הסתם אני יכול להביא פה גם וארגס אם אני רוצה לשלוח אליו ארגימנטים וכו'. אם אנחנו נחזור לטאסק דש אל שלנו במצב הזה, אני יכול לראות שעכשיו יש לי את hello שלנו, ויש לי את my task say hello, בעצם הסינטקס לפניות ל-included task, הם בעצם לפי ה-key שבו ה-include נטען, ואז אותו ה-task name, רק נזכר שאין לנו שם איזה שליחה של איזה arguments, אין לנו. כלומר, אם אני אבוא ואני אגיד task של my task say hello, אז אני יכול לראות באמת את hello world, אני יכול לראות שהוא קרא לו מבחוץ, וכרגע task hello שלי הוא למעשה task שקורא לטאסק, אז אם אנחנו נקרא לטאסק hello, אני יכול לראות שהוא אומר we are going to call another task from, internal, from external file, והוא יבוא ויציג בעצם את הטאסק הזה. זה טיפה עבודה לבוא ולבטא את הדברים, אבל ברגע שיש לך מעטפת זהה לכל דבר שאתה יכול להריץ, וכל סט של פעולות אתה יכול לתת לו חוקים ותנאים, זה מאוד מאוד נוח. ה-use cases האמיתיים שאני ראיתי בזה, זה כשאני עבדתי בארגון מאוד מאוד גדול, אז כשאתה עובד בארגון של יותר מ-800 מפתחים, ויש פתאום אופרציות שחלק מהמפתחים פחות חדים עליהם, כמו לבוא ולעשות cherry pick לאיזשהו commit, ואתה בא ואתה מבטא את הדבר הזה בטאסק cherry pick מבחינתך, או זה יכול להיות למעשה כל דבר, אז הרבה יותר נוח לך להפיץ סט של פעולות, כאשר אף אחד לא יכול להסתבך עם זה, הוא פשוט יבוא וייתן task dash l, יראה מה כל task יודע לעשות, ואני יודע בוודאות שאם כל המפתחים שלי מיושרים לפי task, כשמישהו עשה cherry pick, הוא עשה את זה בדיוק ככה, אחד לאחד, כך שמאוד קל לי למיינטיין דברים, אם אני מחליט שיש לי עכשיו חוק, שכל מי שעושה cherry pick, הטארגט ברנד שלו צריך להיות ב-cherry pick slash, כל מה שאני צריך לעשות, זה בסך הכל לערוך את task cherry pick, שכולם עובדים ממנו, למעשה מבחינתי, כולל אפילו Jenkins, ובעצם יש לי שליטה יותר מלאה, ו-easier to maintain the code and the operation I do. אז זה מאוד מאוד נחמד.
use case אחר שאני ראיתי באמת אותו לנכון, זה באמת בתהליכי CI. ברגע שאני בעצם יכול לקחת את הסטפים שג'נקינס עושה ולעטוף אותם בטאסק, אז אחד, יש לי מעקב יותר readability למה שאני עושה בג'נקינס. הרבה מאוד אנשים, הרבה מאוד מפתחים, לא כולם מכירים את גרובי, חלקם מסתבכים בגרובי, יכול לבטא את כל הדברים האלה ולעטוף אותם בטאסק, שפשוט הסטייט שלי מבחינתי בג'נקינס או ב-CI יהיה מה שעשיתי פה, פשוט לבוא ולקרוא לטאסק הלו או טאסק אינית או טאסק דיפלוי טו ארטיפקטורי מבחינתי. ואם אני, אם אי פעם יש מפתח או מישהו שרוצה לדבג את הדברים ולהריץ אותם מקומית אצלו, הוא לא צריך לגשת לגרובי ולנסות להבין מה קורה שם, כי הוא בסך הכל יודע שמה שנכשל לו זה task deploy to artifactory. אז מקומית כל מה שהוא צריך לעשות, task deploy to artifactory. בעצם ברגע שאתה מקבל על עצמך את הצורה המסודרת הזאת, אז כשזה ארגון גדול עם הרבה מאוד דעות, הרבה מאוד אנשים והרבה מאוד כלים, הכל נשאר בסופו של דבר בסביבה זהה. וזה נהיה מאוד מאוד נוח. וזהו בגדול, מפת הזמן הקצר, אם יש למישהו שאלות או רוצה שניכנס לאיזשהו משהו ספציפי, מעבר לזה בזמן שאנחנו עוד משאירים לשאלות, ניתן פה איזה דאבל קליק על הדוקימנטיישן הזה, ואני באמת אתן עליו איזשהו בריף, כמו שאמרנו על כל הדברים שהוא יודע לעשות, תמיכה באנביירמנט, טאסק פיילים שתומכים ספציפית ב-OS מסוים לצורך העניין, כמו שאמרתי, חלק מתמיכה בפריקונדישנים וכולי. סתם נראה ארוך, אבל זו דוקומנטציה מאוד צבעונית וברורה בסך הכל, בתור מי שהשתמש בה כבר. זה כלי שהוא טיפה פחות מוכר, ואני חושב שצריך לתת לו את הבמה שלו, כי כשבאמת לומדים לעבוד איתו, הוא יכול להיות, הוא יכול להביא להרבה יותר סדר, כמו שאמרתי, בעיקר בארגונים מרובים בעובדים, מרובים בצוותים. אני די בטוח שאני, גם בעתיד בתהליכי CI שאני אנהל, כנראה שאני אעטוף את הפעולות המרכזיות שקורות ב-CI בטאסק, פשוט כי יותר קל לי לדבג את זה, ויותר קל לי לבוא ולהריץ את האופרציות שרצו ב-CI מקומית, אם אני רוצה לבדוק את זה, או לחילופין להתחבר ל-SSH לאותו האג'נט, ולהריץ בדיוק את מה שרץ באותו סטייג' על אותה המכונה בצד שלי. אני אפילו לא צריך להסתכל על הלוגים, זה עד כדי כך פשוט. אז לשיקולכם. שאלות. התקנה? כן. אתה רואה את זה בעצם, אפשר לומר שזה יחליף פשוט בש סקריפס, כי בש סקריפס זה גם משהו שאפשר לקרוא עליו דרך גרובי, ואם המייק פייל נותן לי את הסינטקס הזה ואת כל דבר שהבש יכול לתת לי, אז אתה רואה שזה אחד השימושים הזה? הוא יכול להחליף בש, אבל יש לוגיקות ודברים שיהיה לי יותר קל לכתוב בבש סקריפט, אז אני לא חושב שהוא יכול להחליף אותו בצורה מלאה, בש לשפה עם הרבה מאוד כוח. מה שכן עשיתי הרבה פעמים, זה אם יש לי הרבה לוגיקה ואופרציות שנוח לי לעשות בבש, זה לכתוב בש סקריפט, ופשוט גם אותו לעטוף בטאסק, כי אתה יכול לעטוף כל דבר. השאיפה היא בסופו של דבר, שתוכל לעטוף כל דבר בטאסק. אז נראה לי שכן ולא, אני חושב שהוא לא יכול להחליף את בש עדיין. יכול להיות שבעתיד הוא, יכול להיות שבעתיד הוא יהיה כלי יותר חכם, מה שנקרא. עוד שאלות? אז תודה רבה שי, תודה רבה לשקט ואילון גם על ההצגות הקודמות. תודה רבה לכל מי שהצטרף לסשן, זה אחד מיני רבים. מקווה שהצלחנו לעורר בכם תאבון לעוד סשנים כאלו של כמה טולים בסשן אחד. זהו, תודה רבה ונתראה שבוע הבא. תודה רבה לכולם. תודה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.